וכי תמכרו <מח> ממכר <מח> לעמיתך, אוכנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו. במספר שנים אחר היובל, תכנם את עמיתך, במספר שני תבואות, ימכור לך. לפי רוב השנים, תרבה מקנתו, ולפי מאות השנים. תמעיט מכנתו, כי מספר תבואות הוא מוכר לך. ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם, ועשיתם את חוקותיי, ואת משפטי תשמרו, ועשיתם אותם, ושבתם על הארץ לבטח.